הלכות שבת, דין בונה וסותר בכלים. בונה וסותר בכלים. בעזרת השם, בשיעור הבא נדבר על מלאכת בונה וסותר במחובר לקרקע, שזה דין אחר. תודה. הגמרא אומרת במסכת ביצה דף למד ג', ולתל לרבי אליעזר הד אתנן, שובר אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות, ובלבד שלא התכוון לעשות כלי. למה רבי אליעזר אוסר? אמר רשי, כי תניא היא במוסתקי. רשי מסביר, מה זה מוסתקי? אומר רשי, במוסתקי, חבית שבורה, שמדבקים שבריה בשרף של עץ, וכיוון שראוה היא, לקה למגזר בה, שלא התכוון לעשות כלי. כלומר, הגמרא תרצה שמה שכתוב במשנה שמותר לאדם לשבור חבית כדי להוציא ממנה גרוגרות, הדבר מותר בגלל שמדובר בחבית שהיא ממוחזרת, מוסתקי בלשון התלמוד. מה פירוש מוסתקי? חבית שהייתה שבורה והדביקו אותה וחזרו ונשתמשו בה פעם אחרת. הווה אומר שאין כל כך ערך לחבית הזו. אדם לא מתייחס אליה כדבר יקר ערך. היא ממוחזרת. לכן לא חששו חז"ל שמא התכוון לעשות לה פתח נאה. הרי הבעיה היא כזאת, צריך לדעת שבאותה שעה שאני פותח עכשיו את החבית עם כלי, נאמר עם סייף או כלי אחר, לכאורה יש פה בעיה אחרת, שאני אתכוון לעשות פתח. ואם אני מתכוון לעשות פתח, אם אדם נוקב פתח יפה בתוך כלי, הרי הוא עובר על מלאכת בונה. כי גם לעשות פתח שניתן דרכו להוציא ולהכניס, זה נקרא איסור דאורייתא שמלאכת בונה. אז אפילו אם אני לוקח עכשיו סייף ושובר, שמא יבוא מישהו ויתיר מזה לעשות פתח יפה, אמרו חכמים, לכן אסור לפתוח בסייף. אבל במוסתקי לא גזרו, כי מוסתקי זו חבית שהיא כבר בין כה וכה אין לה ערך. חבית שאין בה ערך, אין חשש שיבוא אדם ויאמר, אני אתכוון לעשות פתח יפה. אין חשש כזה, כי אדם לא מחשיב את החבית הזו. לכן התירו לפתוח אותה בלי שום מגבלה ומוסתקי. אלו דברי הגמרא. עכשיו, האם הלכה, בואו נשאל עכשיו, האם הראשונים פסקו כדברי הגמרא שמדובר דווקא במוסתקי או לאו דווקא? בואו נראה ברמב״ם. הרמב״ם כתב, נוקבים מגופה של חבית להוציא ממנה יין, ובלבד שהיא כוונה מלמעלה, אבל מצידה אסור מפני שהוא כמתקן כלי. שובר אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות, ובלבד שלא יתכוון לעשות כלי. הרמב״ם, טוב, נחזור. הרמב״ם, נקרא את הלשון ברמב״ם. הרמב״ם כתב, נוקבין מגופה של חבית להוציא ממנה יין, ובלבד שיכוונה מלמעלה, אבל מצידה אסור, מפני שהוא כמתקן כלי. שובר אדם את החבית לאכול ממנה גרוגרות, ובלבד שלא יתכוון לעשות כלי. הרמב״ם כתב שמותר לנקוב חבית בלי מגבלה, רק למעלה ולא מצידה. מצידה בגלל שמהצד עושה כלי, אבל למעלה הוא לא עושה כלי. אבל מה עם הגזרה שמה התכוון לעשות כלי? ומה עם האוקימתא שהגמרא העמידה דווקא במוסתקי? הרמב״ם לא העמיד את זה. אם הרמב״ם היה סובר כדברי הגמרא דווקא במוסתקי, הוא היה צריך להוסיף ולומר, נוקבים מגופה של חבית שהיא מוסתקי להוציא ממנה יין. הרמב״ם לא כתב את האוקימתא הזו. רואים אנחנו שהרמב״ם לא הביא את הגמרא להלכה. ולדבריו, מותר לפתוח חבית אפילו שהיא חבית מצוינת, לא דווקא ממוחזרת. כך רואים בדברי הרמב״ם. הראש לעומת זאת חולק על הרמב״ם. בוא נקרא את הלשון בראש. הלקח בתיקון כלי דשייך בבניין, מודו רבנן דאסור לשבר החבית ולאכול ממנה גרוגרות, אי לאו דאיירי במוסתקי, דבניין גמור וסתירה גמורה, שייך שפיר בכלים, כדאמרינן ברש הבונה. אומר לנו הראש,
כל מה שמותר לאדם לשבר חבית כדי להוציא ממנה גרוגרות, מדובר דווקא במוסטקי. אבל חבית כזאת שהיא לא מוסטקי, אסור לשבר. ואף על פי שאין בניין וסתירה בכלים, כתב הראש, לא, בניין גמור וסתירה גמורה יש בכלים. וכלי גמור, כלי שלם, זה נקרא בניין וסתירה גמורים. לכן אסור. יוצא אם כן שיש לנו מחלוקת בין הרמב״ם ובין הראש, מה הדין בכלי שהוא לא מוסטקי, האם מותר לנקב אותו כדי להוציא ממנו את היין, או כדי להוציא ממנו את הגרוגרות. לפי הרמב״ם מותר, לפי הראש אסור. מרן השולחן ערוך, תראו מה כתב. בסימן שין י' ד' סעיף א', כתב, אין בניין וסתירה בכלים. מען המילי שאינו בניין ממש, כגון חבית. אני מדלג על דברי הרמה, שנשברה ודיבק שבריה בזפת. יכול לשוברה לקח מה שבתוכה, ובלבד שלא יכוון לנוקבה נקב יפה שיהיה לה לפתח. ואם כן, הווה למתקן מנה. אבל אם היא שלמה, אסור לשוברה, אפילו בעניין שאינו עושה כלי. ואפילו נקב בעלמה אסור לנקוב בה מחדש. מרן השולחן ערוך פסק את דברי הראש, נגד הרמב״ם, שמדובר דווקא במוסטקי. אבל בחבית שהיא לא מוסטקי, אסור. כך פסק מרן. הוספתי פה בכתב יד, תראו מה כבר הוספתי. לכן דעת הריף, הרביה, היראים, הרשבה, הרעה, הריטבה, המאירי, הרן, ורבנו ירוחם, להקל כדעת הרמב״ם. אפשר לומר שמיעוט של הראשונים סבור כדעת הראש. ויש לנו כלל, כשמרן השולחן ערוך רואה בשלושה עמודי הוראה, שהם הרמב״ם, הריף והראש, הוא רואה שיש רוב, הוא הולך כמותם. לפי החשבון הזה, מרן היה צריך לפסוק כדעת הרמב״ם והריף. הרי הרמב״ם והריף הקלו. כמו שכתבתי, הריף גם סובר כדעת מרן, כדעת הרמב״ם. בכל זאת, מרן השולחן ערוך החמיר. כנגד הכלל של מניין ובניין, וכנגד הכלל שרוב הפוסקים. קצת אנחנו תמהים על כך, זה לא אנחנו, זה האחרונים. הרב חידה ועוד. יש כאלה אפילו שהעיזו ואמרו, שאם היה מרן, אפשר שמרן לא ראה שזה דעת הריף. אם הוא היה רואה שזה דעת הריף, שהיא כרמב״ם, הוא לא היה פוסק את דעת הראש. הוא היה פוסק שאפילו בחבית שלמה, מותר לפתוח אותה כדי להוציא ממנה את היין, וכדי להוציא ממנה. ולא צריך דווקא מוסטקי. כי אין את הגזרה הזו. טוב. מיד נשמע מה נפקא מינה בזה. מרן השולחן ערוך, זה דיברנו בסימן שין י' ד' סעיף א'. עכשיו נראה סימן שין י' ד' סעיף ו'. כותב עוד הלכה. מותר להתיז ראש החבית בסייף, דלב לפתח מכוון, כיוון שמסיר ראשה. אבל לנוקבה בצד, בין של חבית, בין של מגופה, אסור. אפילו ברומח שעושה נקב גדול. ואינו דומה לפתח, מה הכוון הפתח? מה שלמדנו למעלה, בתחילת דבריו, ראש החבית, ששם מותר, וכיוון דה ומצידה, ודאי לפתח מכוון. מרן השולחן ערוך, התיר לפתוח את ראש החבית מלמעלה, בכל צורה. לא עשה לנו מגבלות. אבל בצד אסור, כי הצד בדרך כלל עושים פתח יפה כדי להוציא מתוכה מעט יין, כדי שזה יהיה כמו ברז. אבל למעלה זה לא מתכוון לעשות פתח יפה, לכן אין בזה מתקן כלי. עכשיו שוב נשאל את השאלה הזו, האם ההלכה הזו שכתב אותה מרן בסעיף ו' היא מדברת במוסטקי או לא במוסטקי? פה מרן לא אמר כלום. מה אתם חושבים? מסתבר שזה עולה על מה שהוא אמר בסעיף א'. סעיף א', מרן אמר מוסטקי, אז גם פה מוסטקי. אכן, כך כותב המגן אברהם, תראו מה כותב המגן אברהם. משמע, אפילו להתיז גוף החבית עם המגופה שרי. ומיירי שדיבק שברים בזפת כמו שכתב סעיף א'. אבל העלייה רבה חולק. העלייה רבה כותב, ראש החבית, משמע אפילו להתיז גוף החבית עם המגופה שרי. ומיירי שדיבק שבריה בזפת כמו שכתב סעיף א' וכו'. אבל הפרישה כתב, זה אפילו בחבית שלמה שרי. כיוון דה נושא נקב בפני עצמו, אלא דה אם המגופה נעשה הנקב נמי בגוף החבית, מותר. אומר לנו הפרישה,
נראה לחלק. שלמה מרן השולחן ערוך פה בסעיף ו' לא כתב מוסטקי, רק בסעיף א' כתב מוסטקי? כנראה שהדין של מוסטקי לא נאמר פה. הדין של מוסטקי נאמר רק בסעיף א'. אבל פה בסעיף ו', שהוא פותח מלמעלה עם המגופה, כשהוא פותח עם המגופה, גם בחבית שלמה הדבר מותר. למה? זה פחות יש חשש שהוא התכוון לעשות נקב יפה. כשאני לוקח את כל הפלפול הזה, עכשיו נבוא ונשאל שאלה מאוד מעשית. היא לא מופיעה פה בכתב, אבל אני אומר לכם אותה בעל פה. שאלה שנשאלתי מספר פעמים על ידי, גם בשאלות של אנשים וגם תלמידי חכמים. האם מותר בשבת למאוך ולרסק בידיים תבנית חד פעמית שעשויה מאלומיניום? כגון, שעכשיו נגיד אפינו בתנור תבנית חד פעמית של אלומיניום עם דגים או עם תפוחי אדמה וכו', עופות. עכשיו גמרנו לאכול, רוצים לזרוק את התבנית הזו, אבל התבנית תופסת הרבה נפח. אז נשאלת השאלה, נוהג שבעולם, כשאין לי הרבה מקום בפח, אני מועך אותה וזורק בפח. האם מותר לעשות את זה בשבת או לא? לכאורה, המעיכה של הכלי היא בעצם מלאכת סותר. סתירה. צריך לדעת שסתירה של כלי זה לא רק להביא סייף ולפתוח את ראש החבית, גם לקחת כלי אלומיניום ולמעוך אותו. זו פעולה של סתירה. סותר זה איסור גמור במלאכת כלים. יש בונה ויש סותר. אלא מה? תאמרו לי שזה דרך קלקול. בסדר, אני מסכים שזה קלקול. אבל קלקול הוא פטור, אבל אסור. זה לא מותר לכתחילה. האם מותר או אסור? היה נראה לי לומר שהדבר מותר, ולמדתי את זה מדברי מרן השולחן ערוך. כי מרן השולחן ערוך התיר לפתוח ולרסק ולהרוס כל כלי שמחזיק גרוגרות, יין וכו'. וכל הנידון שמרן השולחן ערוך אסר מהצד, ושמהצד יש חשש שמה יכוון לעשות נקב יפה. ברור שכאשר אני מרסק את התבנית החד פעמית, אני לא מתכוון לעשות דבר יפה. זה רק קלקול. הדבר נוסף, מה ששאלתם אותי, הרי כל המקלקלים פטורים אבל אסורים, סוף סוף יש פה איסור, נראה לומר שפה זה יותר קל מסותר רגיל. למה? כי פה כלי חד פעמי נידון כמו מוסטקי. מה זה מוסטקי? זה חבית שדיבק שבריה בזפת, שהיא ממוחזרת, שלא מעריכים אותה ולא מחשיבים אותה לשימוש נוסף. נכון שהתבנית החד פעמית היא לא ממוחזרת, אבל כמה שהיא מיועדת לשימוש חד פעמי, בוודאי שיש לה דין כמו מוסטקי, אולי אפילו פחות. מוסטקי היו משתמשים בשימוש כמה פעמים, אבל תבנית חד פעמית משתמשים רק פעם אחת. אז עכשיו בגמר השימוש כבר אין לי מטרה להשאיר את זה יותר. אז כשאני מועך אותה, זה אפילו לא נקרא שאני מקלקל, זה אפילו לא נקרא שאני סותר. אני סותר דבר סתור. אני סותר דבר סתור, כמו מוסטקי שהתירו. כמו שמרן השולחן ערוך התיר לפתוח את המגופה בסייף מלמעלה, ולא חשש לעניין סותר, בגלל שהוא דיבר במוסטקי, הוא הדין פה, נראה שאפשר להתיר ואין חשש. בכל זאת יש מה להעיר על ההלכה שאני רוצה לומר, לא הבאתי לכם את זה פה, מכוח הרמב"ן. הרמב"ן במסכת שבת שואל, למה התירו חכמים להתיז את ראש החבית בסייף, והרי כל המקלקלים פטורים? הוא שואל את השאלה שלנו, אז הוא מתרץ, לצורך שבת התירו. נכון שכל המקלקלים פטורים, אבל כמה שזה לצורך שבת, לצורך שבת התירו. לפי התירות של הרמב"ן, יהיה קצת קשה להסביר אצלנו למה מותר לי למאוך את תבנית החד פעמית. כל מה שהרמב"ן, לפי הרמב"ן, התירו חכמים לפתוח תבנית חבית, זה בגלל שפתיחת החבית היא לצורך שבת. לכן מקלקלים שהיא אסורה מדרבנן, מקלקל שאסור מדרבנן, יצירו לצורך שבת. אבל במקרה שלנו, שזה לא כל כך לצורך שבת, רק עניין של נוחיות, נוחות, זה לא צורך שבת, זה כמו, לא כמו להוציא גרוגרות מתוך החבית, אז אולי יש לאסור. כן? למה אפשר להגיד את זה? מה, זה לא נקרא סותר? מה אכפת לי שהוא זורק לפח? בכי לא יהיה בונה וסותר בדבר שזורקים לפח?
אני אדבר על חוטלות מיד. הטעם בחוטלות, יש כמה טעמים. מה? כן, אבל שם אפשר להגיד שתי סיבות למה מותר. סיבה ראשונה, בגלל שזה צורך האוכל. אתה רוצה להוציא את האוכל, לכן התירו. אז כמו שהתירו בסייף לחתוך את התבנית, להוציא גרוגרות, אז גם בחוטלות התירו. זה לא ראיה, הפוך. הרמב"ן שואל למה התירו בסייף, ותראה את צורך שבת. משמע שבלי צורך שבת אסור. ב', אפשר לומר שחוטלות, סברה נוספת, מה שכתב המאירי, לא אמרתי לכם את זה. הבאתי את זה בהמשך השיעור. המאירי רוצה לחדש שחוטלות של תמרים נידון כמו שומר של האוכל. שומר של האוכל נידון כמו האוכל. מילא, באוכל אין דין עושה כלי, ואין דין, אין איסור עושה כלי באוכל, כמו שכתב מרן השולחן ערוך בסימן שכ"ב, שמותר לקחת תבן ולעשות מהתבן כיסם שיניים, כי זה מאכל בהמה, אז הוא הדין שאין בדבר ששומר על האוכל דין כזה, כך אומר המאיר, אז ודאי שנפלה כל הראיה לפי זה. כן? לכאורה כן. זה יהיה פשוט. הוא אומר, הוא מציע הצעה כזו, שהוא יקפל את התבנית, אבל לא ימעוך אותה לחלוטין, שעדיין ניתן להשתמש בה. אז הוא לא ביטל ממנה שם כלי, זה לא נקרא סותר. זה ודאי טוב. ואני מדבר על אחד שרוצה ממש למעוך. אז בתחילה נטיתי להגיד שמותר. והבאתי את זה ראיה מדין של דברי מרן, מוסטקי וכו'. עד שראיתי את הרמב"ן, שהרמב"ן אומר, אם כי הבית יוסף לא הביא את הרמב"ן הזה, אבל האחרונים ראיתי שהם מביאים. גם הרמב"ן בסוגיה כותב, שהטעם שהתירו חכמים לשבור את החבית כדי להוציא ממנה גרוגרות, זה בגלל שזה צורך שבת. והתירו חכמים בשביל צורך שבת לעשות איסור דרבנן של שבות. כלומר, מבין הרמב"ן שהשבירה של החבית נקראת שבות, כי זה נקרא מקלקל. רק בשביל צורך שבת זה מותר. מהו הצורך שבת? להוציא את האוכל מתוכה. אבל כשאני רוצה לקחת כלי חד פעמי ולקלקל אותו ולהשחית אותו, מי יתיר לך? טוב, זה מלאכת סותר. טוב, בסדר, אני אומר, תחשבו על זה, כן? לא יודע, אני מבין שצורך שבת, תראה, הגדרה של צורך היא הגדרה מאוד רחבה. אתה יודע שהפוסקים כתבו צורך גדול. תראו לעשות מלאכות הרבנן במקום צורך גדול. יש לך את חוות יאיר, הבאתי את זה בשבוע שעבר, שחוות יאיר כתב שבשביל תפילה בציבור זה לא נקרא צורך גדול. ואסור לעשות רד הרבנן בשביל תפילה בציבור, אלא עדיף שישאר בבית. כלומר, הדין של צורך הוא לא צורך קטן. צורך גדול זה נקרא צורך. אז אני מבין שאם רוצה גרוגרות לאכול זה צורך גדול. אבל כשהוא רוצה למוח זה לא כל כך צורך גדול. אז אל תימח. אז תמצא, אז תלך לפח בלי לזרוק את זה בתוך השקית. רק עניין של נוחות, זה לא צורך. ממש. לא ברמה שאני צריך לאכול את החבית, לשתות את היין מהחבית. זה נקרא צורך. טוב, פה נראה עוד דברי מרן בסימן שין י' ד', באותו סימן, סעיף י'. סימן שין י' ד' בכלל מדבר על בונה וסותר בכלים, כל הסימן. עוד הלכה בסעיף י'. חותמות שבקרקע, כגון דלת של בור שקשור בו חבל, יכול להתירו. דלב קשר של קיימהו, שהרי עומד להתיר. אבל לא מפקיע וחותך משום סתירה. ודווקא כשעשוי לקיים על מנת שלא להסירו בשבת. אבל אם אינו עשוי לקיים כלל, מותר. ומטעם זה, מותר להתיר דף שמשימים אותו לפני התנור ושורקים אותו בטיט שאינו עשוי לקיום. מה זה חותמות שבקרקע? יש לנו בור שיש לו לבור דלת. הבור נמצא בתוך הקרקע, ועל הבור יש דלת שמתרוממת. כמו דלת, נקרא לזה, כמו מכסה של מנול, של ביוב. אלא המכסה של המנול אין לו ציר. לא מדבר שיש בו ציר. אבל עכשיו הוא רוצה לפתוח את הדלת, אבל יש, הדלת הזו נעולה, בקשירה, בחוט עם קשר. הוא רוצה לפתוח את הבור, אז היו מאחסנים בתוך הבור יין וכדומה. הוא רוצה לפתוח את הבור, הוא רוצה להתיר את הקשר. מותר להתיר את הקשר. שזה קשר שאינו של קיימה, קשר שאינו של קיימה, מותר להתיר אותו. אבל אסור לחתוך את החבל. למה? כי חיתוך החבל
הוא בעצם מלאכת סותר. כי החבל הזה הוא חלק מהבור, הוא מחובר לבור, והבור מחובר לקרקע. צריך לדעת, אנחנו לא מדברים על זה היום, אבל צריך רק לדעת את הכלל הזה, שבדין חיבור דבר שהוא מחובר לקרקע, מלאכת סותר ובונה הרבה הרבה יותר חמורה מאשר בדבר שהוא נייד ומתלטל. בדבר מחובר לקרקע, כל דבר קטן נקרא סותר ובונה. עד כדי כך שחכמים אמרו, אסור להוסיף על הבניין. עד כדי כך שלמשל, השמירת שבת כלכתה אוסר להדביק, אני רק מביא דוגמה, הלכה למעשה יש מקום להקל, נדבר על זה בעזרת השם בשיעור הבא, בלי נדר. למשל, אביא דוגמה, אסור להדביק לפי שיטת השמירת שבת כלכתה, פקק בוואקום שנתפס לקרמיקה שמחזיק את המגבת. זה מין וקום כזה, שנצמד לקרמיקה. וקום שנצמד לקרמיקה, והוא נפל על הארץ. הוא אומר, אסור להחזיר אותו. למה? זה מוסיף על הבניין, זה נקרא בונה. אתה מצמיד אותו לקרמיקה. הקרמיקה מחוברת לקרקע. כשאתה מצמיד אותו בווק, או למשל דוגמה נוספת, יש מוט אמבטיה שהוא עובד עם קפיץ. מוט שמחזיק את הווילון אמבטיה. שהוא עובד עם קפיץ. אתה מסובב אותו, מכוון אותו לרוחב של הקיר, ואז עם קפיץ הוא דוחק את שני הצדדים ומחזיק את הווילון. פעם בשבת עברתי והווילון נפל. שמאוד פשוט להחזיר אותו, אתה מותח את הקפיץ וזה חוזר. אסור להחזיר. כי זה מיועד שיישאר. וזה לא מיועד לפירוק והרכבה כל רגע. כיוון שכך, כאשר אני מצמיד אותו, אני הוספתי על הבניין. אנשים חושבים שלבנות זה רק אם אני לוקח מקדחה, קודח בקיר ומכניס דיבל ובורג. זה כולם מבינים שזה נקרא בונה וסותר. לאו דווקא. גם אם אני מצמיד דבר בכוח מבחוץ על הקרמיקה, זה בהחלט נקרא בונה וסותר. אם אני מוציא ואם אני מחזיר. לכן אמר מרן, אסור לחתוך את החבל שקושר את המכסה של הבור. כי המכסה של הבור מחובר לקרקע. והחבל תפוס במכסה. אבל כשאתה חותך את החבל, בעצם ניתקת אותו מהחיבור לקרקע. זה נקרא סותר. דבר מחובר לקרקע נקרא סותר. אחר כך מוסיף מרן, אבל זה דווקא אם זה עומד להישאר מחובר לשבת. דיינו, חיברת את החבל הזה כדי שזה יישאר לזמן ארוך. אבל אם אינו עשוי לקיום כלל, מה פירוש אינו עשוי לקיום כלל? מדויק בדברי מרן, שזה עומד לפתיחה בשבת. לקחת בחשבון שאתה רוצה לפתוח אותו בשבת, את החבל הזה, אז כיוון שהחבל הזה עומד לסתירה בשבת עצמה, מותר לפתוח אותו בשבת. ואין איסור סותר בדבר מחובר לקרקע, אם זה עומד לפתיחה בשבת. מביא דוגמה, כגון תנור, היה להם תנור, שהיה בתוכו חום טבעי מהאפייה במשך השבוע, והיו תומנים בתוכו את החמין, ובערב שבת, כשכל הקבוצה מניחים את החמין בפנים, היו אוטמים את התנור עם דף, עץ, כדי שהחום לא יברח החוצה. וכאשר אוטמים את הדף, היו שמים טיט מסביב לתנור, כדי שעליו יישב הדף, והדף נדבק לפתח של התנור עם הטיט. למחרת כשמגיעים אחר כך אחרי תפילת מוסף להוציא את החמין, רואים שהטיט התחזק ונעשה יצוק בעוצמה רבה. אתה רוצה עכשיו בכוח רעב למשוך את הדף החוצה. אז כל אחד מכם היה אומר, זה ממש סותר. אתה סותר בניין. יש פה בניין מחובר לקרקע. התשובה היא מותר לעשות את זה. מותר לנו למשוך בחוזקה את הדף ולנתק אותו עם הטיט, וזה לא נקרא סותר. למה? כולם מבינים שאם אני שמתי אתמול חמין, שאני מתכוון לפרק את זה מחר. כיוון שזה מיועד לפירוק מחר, אין פה מלאכת סותר. אז מרן מגלה לנו פה גילוי, שלגבי דבר מחובר לקרקע, אם חיברתי אותו על דעת לפתוח אותו בשבת, זה נקרא שאין לו עומד לקיום בכלל, ואין פה מלאכת סותר. זה לגבי דבר מחובר לקרקע. ולכן, אם אתה רוצה לפתוח את המנעול של הבור, או החבל של הבור, אם אתה רוצה לפתוח בהתרה, בקשר, זה מותר. אבל לחתוך את החוט, אסור, כי זה עומד יותר מיממה אחת להיות מחובר. אלא אם כן, מראש חיברת אותו רק ליממה אחת, פחות מיממה, פחות מעת לעת, שתפתח אותו בשבת. אלו דברי מרן. כל זה נאמר דווקא במחובר לקרקע, ואני אומר שוב, בשיעור הבא נדבר על זה ברחבה, כל השיעור נדבר על דין מחובר לקרקע, יש הרבה מה להעריך פה. הרבה דינים, חיבור של בלון גז ביום טוב, חיבור של חגז
ביום טוב, חיבור של סילונית, של המתזית שמנקים את השיניים לברז, חיבור של הרבה הרבה שאלות בפוסקים בדורנו, מזגן מרכזי שפתאום הוא נסתם ורוצים להוציא את המסננת מהמזגן כדי לנקות אותה, את המסננת. כל מיני שאלות הלכתיות שנובעות מהשאלה הזו שמחובר לקרקע, מתי מותר, מתי אסור. אז זה נדבר בהמשך. אבל אני רוצה לחזור בחזרה מתוך הדברים האלה לעניין חיבור בכלים. בשו"ת גדולת מרדכי, רבי מרדכי גלנטי, התיר לפתוח חבית שסתמוה בדף ותחו בטית, אפילו שנעשה לקיום לזמן מועט. כלומר, בוא ניקח את הדוגמה הזאת שדיבר מרן השולחן ערוך עם הדף של העץ ושמו על התנור. בוא ניקח את הדוגמה הזו לגבי חבית של גרוגרות. לא היה לו מכסה תואם, אז הוא לקח דף, עץ, הניח לגבי החבית, והדביק אותה עם סיליקון. כמה זמן? חודשיים. מתי שאני אצטרך, אני אפתח. בוודאי שכל אחד יודע שהוא רוצה לפתוח, אבל לא בטווח הקצר. שבועות, חודשים. עכשיו, מותר לפתוח או אסור לפתוח? הרי אם הדבר הזה היה קורה בתנור מחובר לקרקע, כולם מבינים שזה מלאכת סותר גמורה. שזה אסור. דרך אגב, זה אפילו סותר מדאורייתא. למה? כי זה סותר שהוא תיקון. זה לא סותר שהוא קלקול. איזה תיקון יש פה? אתה פותח את הדלת למכסה של התנור, וככה אפשר להשתמש בתנור. לגבי התנור זה תיקון, אז זה מלאכת דאורייתא. לכן כל מה שהתיר מרן השולחן ערוך בפתיחת התנור, זה דווקא כאשר סתמו את התנור בערב שבת, על דעת לפתוח בשבת. אבל עכשיו אם ניקח דוגמה, אבל אם סתמו את התנור לפני שבוע, רוצים לפתוח אותו בשבת, ודאי אסור, כי זה מלאכת סותר. אומר גדולת מרדכי, אם הדבר הזה קורה בכלים, כמו בחבית, אפילו שסתמו אותה לשבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הדבר מותר. מה החילוק? זה מטלטל וזה קרקע. וקרקע החמירו יותר שיש בונה וסותר, כפי שהסברנו קצת. לכן הדבר מותר ואין בזה איסור של סותר. כך כותב ספר גדולת מרדכי. למה? בגלל שאין בעניין וסתירה בכלים. מתי יש בעניין וסתירה בכלים? כאשר זה לא עתיד להיפתח. דבר שלא עתיד להיפתח, יש בזה בעיה. אבל דבר שעתיד להיפתח, ורוצים לפתוח אותו, הדבר מותר. אביא דוגמה נוספת. למשל, מיכל סודה סטרים. יש היום סודה סטרים שיש בתוכו מיכל של גז ויוצר בקבוקי סודה. פעם בחודש הוא מחליף את המיכל. קרה לו שבשבת נגמר לו המיכל. הוא רוצה להחליף את המיכל הריק במיכל הרזרבי המלא. כל אחד יתמלא על כך, יגיד, מה אתה עושה כאן? אתה מחבר כלי לכלי. אתה מחבר בחיבור חזק מאוד בהברגה, וזה נהיה גוף אחד. הרמב״ם כותב, ומרן שולחן ערוך הביא את זה בסימן שני י"ג, התוקע עץ בעץ, עד שנהיה גוף אחד, הרי זה תולדת בונה וחייב. אז כשאני מבריג הברגה, זה גם תוקע עץ בעץ. מה זה משנה אם אני תוקע בצורה של שליבות, בסולם, או שאני תוקע על ידי הברגה? התשובה היא, אז בזה יש מחלוקת גדולה בפוסקי דורנו, בין שבט הלוי לרב שלמה זלמן אוירבך, ששבט הלוי אוסר. גם הוא כותב, שגם בדבר שמטלטלים, צריך שזה יהיה על דעתו לפתוח בזמן קצר מאוד. וסוד עשרים לא מחליפים בזמן קצר מאוד, לכן אסור. שלמה זלמן אוירבך דעתו להתיר. בחותני הרב עליו השלום נוקט כדברי רב שלמה זלמן אוירבך, וראיה מדברי שו"ת גדולת מרדכי שהבאתי עכשיו. ראיה עצומה. לא היה להם בזמנם רבי מרדכי גלנטי את הסוד הסטרים, אבל זה אותו דבר, זה אותו דבר ממש. כשאני לוקח דף של עץ ומבריק אותו בטית על גבי חבית של מטלטלים ומחזיק אותה לזמן ארוך, חודש, חודשיים, זה בדיוק מבחינה דין סותר כמו לפתוח הברגה של סוד הסטרים. פה זה נדבק, פה זה נדבק, ואפילו יהיה צד להגיד שההברגה יותר קל. כי הברגה, סוף סוף זה בנוי לפתיחה. זה דבק. אתה צריך לקרוע את הדבק. בכל זאת התיר, אז בוודאי שאצלנו זה יהיה מותר. כנ"ל אותו הדבר יהיה מותר, לפי שיטת רב שלמה זלמן אוירבך, לחבר ביום טוב מיכל של גז לגזייה ניידת. מה שקוראים היום המגזית, כן. בדיוק. יש לו כזה דבר, מיכל של גז עם קיריים בודדות, כעיקריים בודד, ועליה הוא שופט את הסיר. הגז נגמר, ויש לו מיכל רזרבי. החיבור של הגז הוא חיבור של כלי לכלי, עד שנהיה גוף אחד.
כמו שהרמב״ם אמר, תוקע עץ בעץ, עד שנהיה גוף אחד. אבל הרי כל אחד יודע, כל אחד מאיתנו יודע, שכשחיברתי את הגז, חיברתי אותו על דעת לפרק אותו. אף אחד לא רוצה שהגז יישאר לו מחובר שם. הוא לא היה קונה כלי כזה שלא ניתן להחליף אותו. הוא רוצה למלא גז חדש, בדיוק כמו בסודה סטרים. לפי זה יהיה מותר. בואו תראו מה כותב מרן, שוב, הלכה רביעית בדברי מרן בסימן שין י' סעיף ז', שהיא קצת, שמשנה פה את ההסתכלות, ושבירת פותחות של תיבות, פותחות, פותחת זה מנעול, ביטוי תלמודי למנעול זה פותחת. בשבירת פותחות של תיבות, יש מתיר ויש אוסר, ויש להתיר על ידי גוי. יש לו עכשיו טבע של מר שמחזיקה אפילו אוכל או איזה סידורים, מה זה משנה מה? ונאבד לו המפתח. נאבד לו המפתח והוא רוצה להוציא את הסידורים בשביל הציבור. אין לו דרך להוציא. אז הוא רוצה להביא פטיש ומברג ולשבור את המנעול כדי לפתוח. זו בעצם מלאכת סותר. האם מותר או אסור? מרן כותב שתי דעות, יש מתיר ויש אוסר, הלכה כי יש אחרון, וגם בזה שהוא כותב ויש להתיר על ידי גוי, מוכח שזה אסור. מרן השולחן ערוך מחמיר בזה. אבל לפי דברנו זה מובן מאוד. המנעול לא מיועד לשבירה. המנעול הזה מיועד שהוא ישמר. הפוך, הוא מיועד לזה שתפתח אותו במפתח. הוא לא מיועד לשבירה. קרתה לך תקלה שהמפתח נאבד. ועכשיו אתה רוצה לשבור את המנעול. זה לא הייעוד שלו, זה מלאכת סותר, הפוך. המנעול, כשקנית אותו, רצית שהוא יישאר לעד. אתה לא רוצה שהוא יישבר לך. לכן, באמת, אנחנו צריכים להחמיר, שאסור לשבור מנעולים. שוב, רק על ידי גוי מותר. או למשל, לשבור מנעול בדלת, כאשר מישהו נכנס בפנים, וקורא לפעמים שדם אחד בשירותים, ננעל בשירותים, והוא מקבל פחד, פחד של לחץ של מקום סגור, אז כל הפוסקים אומרים, מותר להוציא אותו. כי כל מה שאנחנו מדברים, נכון שזה מלאכת סותר, אבל זה סותר של קלקול. זה איסור דרבנן. איסור דרבנן, מקום צער גדול, מותר. ולכן הם פוסקים ותראו. אחד למעשה, אדם שנכנס בשירותים וננעל, היה לנו מקרה כזה בבית כנסת, מותר להביא הכל, לשבור ולפתוח לו. אפילו בדבר מחובר לקרקע. למה? כי זה סותר שהוא קלקול. כמובן שזה אסור. אבל לצורך גזה גדול, כמו אדם שננעל, שיש לו צורך גדול, יתירו לעשות מלאכת דרבנן. כמו שיתירו לצורך חולה מלאכת דרבנן, גם זה יתירו לצורך חולה. זה נידון כמו חולה. בבקשה. זה גם נקרא לשבור. אתה שברת את המתכת שמחזיקה. אז זה נקרא סותר, שברת, כי היה כלי ושברת אותו, המנעול, שברת את המנעול. בעצם הוא לא התקלקל, הוא לא התקלקל. מצוין, זה לא נקרא, זה לא נקרא סותר. זה מותר, זה מותר לכתחילה. כן? אם אתה מצליח, בדרך לא דרך, לפתוח את המנעול בלי לשבור אותו, זה לא נקרא סותר. כן? כן. בחצי שעה הראשונה לא יהיה בפניקה, מה יהיה באחרי שעתיים, אם זה בשבת בבוקר ואם זה בליל שבת? אני יוצא מההנחה שכל אדם לא יחזיק מעמד. תנאים איומים, כמה אפשר להיות? מותר. מותר להביא פטיש, ואם יש גוי, יביאו גוי. אפילו אם אין גוי, אפילו בלי גוי. אפשר לעשות את זה, בלי בעיות. לא צריך חכות. לא צריך חכות שיהיה, שהוא יתחיל לצעוק מרוב לחץ. אנחנו יודעים שזה נורמלי מאוד, מה? מאוד אנושי. טוב. בכל זאת, הלכה למעשה, מה מלמד אותנו פה מרן? שיש מושג של סותר בכלים. תלוי למה זה מיועד, אם זה מיועד לפתיחה או לא מיועד לפתיחה. הבאנו בשם ספר גדולת מרדכי, שההדבקה של כיסוי של חבית, אפילו שזה מיועד להיות סגור כמה חודשים, זה מותר לפתוח. למה? כי כלי שמיועד לפתיחה מותר לפתוח אותו. דיברנו.
לעומת זאת בדבר מחובר לקרקע, דבר כזה היה נקרא סותר גמור. אבל בדבר שהוא לא מחובר לקרקע, לגבי מטלטלים, צריך שהוא יהיה מיועד לפתיחה. לכן מרן השולחן ערוך אסר לפתוח את הפותחת, את המנעול, בגלל שהמנעול לא מיועד לפתיחה, לכן אסר לשבור. אלא על ידי גוי. עכשיו נבוא לשאלה, איך מותר לפתוח בשבת בקבוקים מהפקק שלהם? לכאורה, יש לשאול. כשאני פותח פקק שיש לו למטה טבעת, שתפוסה וכרוכה בו, ובלי ההפרדה של הטבעת, אי אפשר להשתמש בפקק הזה. הווה אומר שכאשר אני פותח את הפקק, אני מפריד את הטבעת שנמצאת למטה, ואז אני מאפשר שימוש בפקק הזה. אז הבעיה היא שאני יוצר פה כלי. במה אני יוצר כלי? בזה שאני מוציא ממנו את הטבעת. אז יש פה איסור מתקן מנה ביחס לפקק. אני כבר לא מדבר על מתקן מנה ביחס לבקבוק. הבקבוק לא מפריע לי. זה לא נורא, כי הבקבוק היה כלי קודם ונשאר כלי עכשיו. לא חידשתי פה כלום. רק סילקתי פה דבר המפריע. יש פה דבר מפריע, הפקק? סילקתי אותו. אבל לגבי הפקק יש פה שאלה. שאני יצרתי פקק. כיוון שיצרתי פקק, אז זה נקרא מתקן כלי. ואולי זה איסור דאורייתא. יצרתי כלי, יש מאין. קודם לכן, הפקק הוא לא ראוי לשימוש, ועכשיו הוא ראוי לשימוש. זו השאלה. בכל זאת, הלכה למעשה, אנחנו נוהגים להתיר. יש כמה רבנים שאסרו. למשל, שלום זמן אוירבך, כמה שיש לו כוח דהתרה, הוא נוקט להחמיר. בגלל הבעיה הזו שאני מציג עכשיו. אבל הלכה למעשה, אפשר להקל. אפשר להקל משני טעמים. טעם ראשון, אחר כך נקרא בפנים ונסביר. טעם ראשון, כשאני פותח את הבקבוק, אין לי כוונה בכלל לעשות את הפקק לכלי. זה לא מה שבראש שלי. שאל כל אדם שפותח, למה אתה פותח? נו, אתה רוצה לשתות. זו המטרה. דרך אגב, אני גם עושה כלי לכלי, אבל זו לא הכוונה שלי. אז זה נקרא אינו מתכוון. יש לנו שיטת הרב המגיד, שהרב המגיד אמר לגבי מלאכת בונה ומתקן כלי, שאם אדם עושה תיקון כלי כבדרך אגב ולא משים בלי כוונה, אין איסור מתקן מנה. איסור מתקן מנה שונה מכל האיסורים בשבת. שבכל האיסורים בשבת, כדי לעבור באיסור, אפילו אם אין לך כוונה, יש מושג שנקרא פסיק רשע ולא ימות שחייב. מודה רבי שמעון בפסיק רשע ולא ימות. אבל במלאכת מתקן, אם אין כוונה, אין איסור. ידוע. למשל הוא כותב את זה לגבי מצרף. כולם יודעים שאז, כשהיו מביאים כלי מתכת מהאומן, לא היה להם כמו היום תנורים. שהתנורים היו אופים את המתכת שהיא הייתה גמורה. המתכת הייתה עדיין חלשה. וכאשר אתה לוקח את הכלי ושם אותו על האש, אתה מצרף אותו. ובמיוחד שאתה נותן בתוכו מים קרים, אתה מחסם אותו. אז זוכר זה מלאכת מתקן כלי. אומר הרב המגיד, לא, אני לא התכוונתי. התכוונתי רק לשמור על האוכל חם בשביל ליל שבת, לאכול. מה שדרך אגב אני גם עושה חימום, לא התכוונתי. אם לא התכוונתי, אין איסור. זו טענה ראשונה להתיר. טענה שנייה להתיר, סברה נוספת, פקק, גם עם הרוזטה, הפלסטיק הזה שיש מתחתיו, הטבעת הזו, הוא נקרא פקק. ויש עליו שם של כלי גם קודם. וגם בעצם העובדה שהבקבוק עכשיו נמצא עם פקק סגור עליו, יש עליו שם של כלי. אז בעצם כשאני פותח, אני לא מחדש עליו שם של כלי. כלי היה קודם ונשאר עכשיו כלי. כיוון שאני לא מחדש שם של כלי, אין פה מלאכת מתקן. מתקן צריך לחדש שם של כלי, שהוא לא היה כלי. וראיה לדבר, לגבי תומת כלים. לא ידוע לגבי תומת כלים, שכלי מקבל תומה בהסת. מה הדין כלי שהוא נעול, שיש עליו צמיד פתיל, דבוק עם חרס, שדבוק עליו איזה שעבה וסוגר אותו, אז הלכה שהוא מקבל תומה, כפי שנראה ברמב״ם, תומת כלים. אף על פי שהוא מחוסר מעשה כדי שהוא יהיה בית קיבול, שיהיה לו קיבול, בית קיבול. הרי כלי שאין לו בית קיבול לא נקרא כלי. אבל כיוון שהוא יש לו בית קיבול, רק יש משהו שמפריע, זה לא משנה את הדין. ויש לו דין תומת כלים. אותו דבר לגבי הפקק. הפקק הזה עם הרוזטה, עדיין שם פקק עליו. עובדה שזה פוקק את הבקבוק. מה שאתה פותח ואתה מסלק דבר, דבר שלי, דבר התחתון הזה שמפריע, זה דבר צדדי כזה שמפריע לך בשימוש הבא, וזה לא מסלק וזה לא נותן שם כלי עליו, כי היה עליו שם כלי קודם. לכן זה לא נקרא
עוסק לי. כל הדברים שאמרנו, אלו שתי הסברות העיקריות שמתירים. ואם זה לא מצא חן בעיניכם, ואם יש פה מישהו שחושב שזה קצת דחוק, אז שיחמיר על עצמו, שלא יפתח בקבוקי. זה, אין היתרים אחרים. הרבה אנשים, אני מציג להם את הנתונים האלה, אז הם אומרים לי, לא, אסור, בגלל הבקבוק. הם לא מבינים שהבעיה בפתיחת הפקק זה לא בגלל הבקבוק. הבקבוק זה דבר מאוד שולי. הבעיה היא ביצירת הפקק. ואחרון, יש פה טענה שלישית גם כן. אני מצרף פה כמה טענות כדי להתיר. אנחנו לא מחשיבים את הפקק לפקק לכלי, אתם יודעים למה? יש לנו מיליון פקקים כאלה. אנחנו לא צריכים אותם. דרך אגב, זה גם נמצא פה על הבקבוק, אז אני משאיר אותו. באמת, אם הייתי צריך לשלם 10 אגורות בשביל הפקק, הייתי מוותר עליו. הייתי משתמש בפקקים שיש לי במגירה. היום יש לי הרבה פקקים, לא חסר לי. באמת, מישהו אמר לי פעם שהיה לו איזה פקק מיוחד, לא פקק שיש עליו מספרים של קוקה קולה. זה משהו אחר, כי זה לא צריך לפתוח, בשביל המספרים לא צריך לפתוח את הרוזטה. אפשר לקבל את הזכייה גם בלי זה. אני מדבר על פקק מיוחד של בקבוק שיבייס, שהוא השוויץ איתו וכו' וכו', והוא רוצה דווקא אותו, והוא רוצה להשתמש בו שימוש חוזר. אז אולי כן חשוב לך לפתוח אותו, כן חשוב לך להשתמש בו, עשית ממנו כלי, אז אולי אסור באמת. אלו שלושת הסברות העיקריות שהן נותנות לנו יותר. וכולי ואולי. לכן, העולם נוהג להתיר, אבל דוחק. לא הכזב, שיש דוחק, מה שאמרתי. כן. קקוס. איזה בקבוק? אתה מתכוון בקבוק טרמוס? טרמוס יש דבר כזה. בקבוק שתייה יש דבר כזה? פקק שהוא כוס? אה, באמת? בקבוק שתייה רגיל. טוב. ואתה כשאתה פותח אותו, יש לו גם רוזט על הפקק הזה? יש לו באמת פקק... ותשמע, יש פתרון. תפתח אותו ותזרוק את הכוס, אל תשתמש בה. מה אכפת לך? תזרוק. אז כל המטרה שלי שפתחתי זה בשביל הבקבוק. באמת לא התכוונתי לעשות כלי, וזהו. אני בוער היה שלא התכוונתי, אני באמת לא משתמש בזה. מצוין, זה יעיל מאוד. יש מקום להחמיר, שאם אתה משתמש בכוס הזו, בוודאי שיש מקום להחמיר, שאולי אתה התכוונת לעשות כוס וכו'. כן. אין הבדל בין מתכת לבין פלסטיק. אין הבדל. שניהם, כל מה שאמרתי, הסברות, הסברות זהות בשני המובאות. גם פלסטיק וגם במתכת. זה אותו דבר. בסדר? בסדר? ולכן, רב שלמה זלמן אורבך נוטה להחמיר. בואו נראה בפנים עכשיו את מה שהבאתי לכם. כותב הרב המגיד לעניין שצריך כוונה לגבי עשיית כלי. כותב ככה הרב המגיד. ומדברי רבנו שכתב שהכל תלוי בכוונתו. נראה שכל שאינו מתכוון... אין ראוי לומר בו פסיק רשע ולא ימותו ולחייב. מפני שכשהוא מתכוון והוא עושה מלאכה, וכשאינו מתכוון אין בו מלאכה כלל, שהרי אינו רוצה לעשות ממנו כלי, דומה לקטימת כיסם שהזכרנו פרק י' א', שכל שאינו קוטמו לחצוץ בו שיניו, אף על פי שראוי לכך בקטימתו פטור, שכל מי שהוא מפני תיקון כלי, מי שאינו מתקנו פטור. בדוגמה, הוא מביא ראיה טובה, הרב המגיד, שצריך כוונה. הרי דיברנו בשבוע שעבר, לא זוכר, אמרתי פה, במקום אחר, מכל זאת דיברנו על כך, שיש איסור אם אדם חותך חתיכה מגפרור ועושה ממנו כיסם שיניים. אם אדם לוקח גפרור ושובר אותו כדי לעשות ממנו כיסם שמתאים לפה שלו, עובר באיסור מתקן מן הגמור. או למשל, אם אדם לוקח כיסם שיניים מעץ, שהחוט שלו קהה, והוא משבר את החוט כדי ליצור חוט חדש, זו מלאכת מתקן מן הגמורה. אפשר שהוא חיה מדאורייתא. עכשיו בואו ונשאל, מה הדין אם אדם קוטם בסמים, עצה בסמים, יש לו הדס. מותר לקטום בהדסים שתלושים. מותר? מותר. מותר לי לקחת הדסים, לפרק אותה ולחלק פה לציבור? כן, מותר. אבל אתה יודע משהו? קרה לי דבר מעניין. חילקתי לך, לך ולך ולך. אתה, כשקיבלת את החתיכה של ההדס, בדיוק קיבלת גודל שמתאים להיות כיסם שיניים. אז יגידו, תראה מה עשית, עשית כיסם שיניים. תעזוב, לא התכוונתי.
אבל אתה תענה לי, אבל יש דין, פסיק רשע ולא ימות, חייב. לא התכוונת, אבל עשית. כולם מסכימים שלא, אין חיוב פה. אומר הרב המגיד, פה התחדש החידוש שלנו, שבמלאכת מתקן מנה, במלאכת עושה כלי, אם אין כוונה, אין איסור. חידוש גדול של הרב המגיד, שזה חריג, מלאכת מתקן מנה חריגה ושונה מכל מלאכות שבת. שבכל מלאכות השבת יש לנו את הכלל הידוע, פסיק רשע ולא ימות חייב, אבל במלאכת מתקן מנה זה לא כך. אז לפי הטעם הזה אפשר להבין שכאשר אני פותח את הפקק במטרתי, לא ליצור פקק, מטרתי לשתות, אין פה עשיית כלי. זו טענה אחת. טענה שנייה שהבאנו, שהפקק נקרא פקק, ויש עליו שם של כלי גם לפני הפתיחה. נראה את הרמב״ם. חומר בהסת הזב ממגעו, שאם נגע בכלי חרס, המוקף צמיד פטיל, טהור, ואם היסיתו, תמאהו. וכן כלי חרס שהוא נבוב ככדור, ועדיין לא נעשה לו פה, כמו אלפסין עירניות. בגמרא כתוב חירניות, אבל טוב, זה ביטוי של הרמב״ם. אם היסיתן הזב, תמאים. ואף על פי שהם תיאורים באוהל המת, שהרי הם ככלי חרס המוקף צמיד פטיל, שפתחו סתום, בכל זאת, מתמא. מה כותב לנו הרמב״ם? בפסוק, עכשיו קראנו פרשת השבוע. קראנו. וכל כלי חרס אשר יש עליו צמיד פתיל, לא נטמא באוהל המת. כלומר, כלי שהוא אטום, נדבקת עליו איזה מין שעבה למעלה, והוא אטום בצורה כזו שהבית קיבול שלו אינו גלוי, כמו למשל, כיסית אותו בפקק. הוא לא מקבל טומאה. טומאת האוהל לא חודרת אליו. ואם יש בתוכו עכשיו דברי מאכל, ונכנסו לאוהל המת, הם טהורים, ולא קיבלו טומאה. יש צמיד פתיל. אבל כותב הרמב״ם, כל זה לגבי תומת אוהל. זה גזרת הכתוב. זה פרשת חוקת. אבל לא כן הדבר בתומת הסת של זב. הסת של זב זה כאשר הוא מזיז אותו. על ידי מקל, על ידי דבר אחר. אומר הרמב״ם, אם הוא הזיז אותו, מתמא. אבל בוא ונשאל, למה מתמא? הרי הוא לא כלי. יש עליו צמיד פתיל. הוא סגור, הוא אטום, הוא סתום וחתום. תקחו למשל דוגמה, קופסת שימורים. קופסת שימורים, נקראת כלי או לא נקראת כלי? פה ברמב״ם כתוב בהלכות טומאה שיש עליה שם של כלי. למה? כי אפשר לפתוח אותה. אפשר לפתוח את המכסה שלה. יש אומרים שקופסת שימורים אין עליה שם של כלי, כי צריך לפתוח אותה בקריאה. אבל בכלי לא אפשר לפתוח ביד. וכנראה צמיד פתיל אפשר היה לפתוח ביד. אבל פקק שלנו היום לא צריך להביא כלי כדי לפתוח אותו. אתה פותח אותו בידך. אז הוא ממש דומה לצמיד פתיל. וכיוון שכך, אז כמו שמצמיד פתיל יש הלכה שהוא מקבל תאומה, אז בוא ניקח עכשיו דוגמה, הפקק שלנו היום, האם הפקק הזה נקרא כלי או לא נקרא כלי? התשובה היא הוא נקרא כלי. כי ניתן לפתוח אותו בקלות, יש עליו שם של כלי. ואם יש עליו שם של כלי, אז כאשר אני פותח אותו, לא חידשתי פה שם כלי. אם לא חידשתי שם כלי, זה לא נקרא מתקן מענה, לכן יהיה מותר. בואו תראו מה כותב הרב שלום הזמן אוירבך. לא יודע, שם כלי אולי אחד או. בסדר. מסכים איתך, אם אתה רוצה להגיד. יכול להיות. אני לא אומר את זה בביטחון מלא. לי קשה גם, לא רק קושיה שלך קשה. לי קשה קושיה אחרת. למה אני אומר כל הזמן? אני לא שמח עם ההסבר הזה. כי אפילו אם נגיד שכן היה דומה לתומה ותארה. ואפילו אם נגיד שזה לא נקרא שאתה מחדש שם כלי. אפילו אם נגיד. אבל מציאות היא שהכלי הזה, נכון שיש עליו שם של כלי קודם, אבל אי אפשר להשתמש בו בלי הפתיחה. אז זה שאי אפשר להשתמש בו בלי הפתיחה, ועשיתי פעולה שאפשר להשתמש בו, זה גוף המתקן מנה. מי אמר שצריך שיהיה עליו שם? מי אמר שלגבי מתקן מנה צריך דווקא שם? עצם העובדה שאי אפשר להשתמש, ועל ידי פעולה שעשיתי אפשר להשתמש, זה גוף הנקרא מתקן כלי. בגמרא כתוב, אמר רב, איימן דמעיל שופינה בקופתא דמרה, מחייב משום בונה. אמרה בשבת, קוף ב'. מה זה? לפי פירוש הרמב״ם, לוקח את הידית של הגרזן, ושם בתוך הנה, איזה חייב משום בונה. וכל הפוסקים הביאו את זה, להלכה. אז מה הפשט? אי אפשר היה להשתמש בגרזן בלי זה. עכשיו אפשר להשתמש. אז נגיד אותו דבר פה. בלי החיתוך אי אפשר להשתמש, ועל ידי החיתוך אפשר להשתמש. אז מה אכפת לי ספרה של יש שם, אין שם, אבל טוב,
אני חוזר על הדברים שאומרים. זה מה שאומרים הרבנים, אני חוזר על זה. בואו תראו מה כותב מלכת שלמה. ידעתי שהפקקים מיוצרים תחילה, ורק אחר כך, לאחר שמכסים בהם את הבקבוק, לוחצים על הפקק בחלקו התחתון על ידי לחץ חזק לצוואר הבקבוק. אך נראה לעניות דעתי, דמיד שנלחץ בכוח ונתקטל ממידתו הקודמת, מתבטל ממנו שם פקק. אתה כן נכנס לעניין הזה. כיוון שמאז הוא רק סותם, הוא בטל אל הכלי, ואינו משמש כפקק שראוי גם לחסות וגם לפתוח. זה על ידי זה שמעקן בפתחן את המכסה ומרחיבו, הרי הוא מתקן אותו מעכשיו לכלי שיהיה ראוי להשתמש בו כפקק, לחסות ולפתוח בכל עד שירצה. ומה ישנה מקטימת כיסן שהזכרנו קודם, או קוטם מלא של הדס, דמיקרי, תיקון כלי. טוב, אתה רואה מדברה שהוא עושר. בואו תראה מה אומר הרב וולדנברג, ציצי ליעזר. ויש על כן נאמר, זה דומה הדבר למעין מה שנפסק בשולחן ארוך אור החיים סימן שין י' לסעיף ח', וחוטלות של תמרים וגרוגרות, מותר לחתוך אפילו גופם של חוטלות, מפני שכל זה כמו ששובר אגוזים או שקדים, כדי ליטול האוכל שבהם. והמגן אברהם בסעיף קטן י' ג' מסביר זאת, מפני דלא כלים גמורים הם, דינם עושים אלא שהתבשלו התמרים בתוכם. ובשולחן ארוך, הרב, בסעיף י' ח' מוסיף הסבר, מפני שבניין הכלים אלו עשויים מכפות תמרים, הוא בניין גרוע שאינו עשוי להתקיים הרבה. הרב ציצי ליעזר רוצה להשוות את דין הפקק לדין חוטלות של תמרים. בואו נראה, הבאתי לכם פה את המובאה בחוטלות של תמרים, סימן שין י' סעיף ח', כבר הלכה חמישית שאנחנו לומדים בסימן שין י' חוטלות של תמרים וגרוגרות, אם הכיסוי קשור בחבל, מתיר וסותר שרשרות החבל וחותך אפילו בסכין, ואפילו גופן של חוטלות, שכל זה כמו ששובר אגוזים או שקדים כדי ליטול אוכל שבהם. מה זה החוטלות האלה? היו לוקחים תמרים, כשקוטפים אותם מהאילן, עדיין הם אפיצים, לא ראויים לאכילה. צריך להניח אותם בחום, כשהם בחום בחוץ, כמה שבועות. מה עשו? נטלו מהאילן של התמר כפות תמרים, וכופפו אותם, והניחו בתוך הכפות תמרים האלה למטה את האשכולות של התמר, וכופפו את הכפות של התמרים סביב התמרים, עד שזה נהיה סוגר עליו, וקחו חבל וקשרו בצורה כזו. קיבלת כמו חבית. אחר זמן, הקף של התמר, העץ, בהתחלה הוא גמיש. אחרי שהוא מתייבש, הוא נהיה קשה מאוד. אתם רואים, קף, ענף של תמר, כשקוטפים אותו הוא רך, הוא קוצני מאוד, אבל הוא רך. אחרי שהוא מתייבש, נהיה קשה כמו עץ בוק. זה מה שקרה פה. בתחילה אפשר היה לקופף אותו, אבל אחר כך הוא כבר קיבל את הצורה הזו, אי אפשר להחזיר אותו בחזרה. אתה רוצה להוציא את התמרים, אז מרן השולחן ערוך מתיר לעשות את כל הפעולות האלה. מתיר, סותר וחותך. וברמב"ם כתוב הוא מפקיע, עוד מילה שלא כתובה במרן. מתיר, סותר וחותך. מתיר פירושו, מותר לפתוח את הקשר שקשרת סביב האילן. מותר לפתוח אותו. חותך זה לחתוך עם מסור את העצים, את הכפות מרים עצמם, עם מסור. סכין לא יעזור פה. וסותר שרשרות החבל, כוונה שהוא לא מצליח לפתוח את הקשר, הקשר מסובך מדי, אז הוא מצליח לפתוח את השרשרות. השרשרות הם חבלים שזורים זה בזה. הוא פותח את השזירה. גם פתיחה של השזירה זה איסור סותר. טוב. איסור מתיר. כל הדברים האלה כותב מרן השולחן ערוך שזה מותר. אפילו שזה היה עשוי להרבה זמן, לחודשים. ולמה זה מותר? בגלל שזה בעניין גרוע, הסביר המגן אברהם. השולחן ערוך הרב כתב, בעניין גרוע. המגן אברהם כתב, ולאו כלים גמורים הם. אז בא ציצי ליעזר ואומר, נראה לי שהפקק אותו דבר. זה לא כלי גמור. למה? לא מחשיבים אותו. לא משתמשים בזה שימוש נוסף. אתה משתמש בזה רק לתחולה עצמה של הפקק, אבל ברגע שהבקבוק נגמר, אתה זורק אותו. ככה אי אפשר לבוא ולומר
שהיצירה של הפקק זה יצירה של כלי. כי זה לא כלי גמור. זה דומה לחוטלות של תמרים. טוב? בכל זאת יש קצת הבדל. מה ההבדל? שם בחוטלות של תמרים, כשאני פותח, לא יצרתי כלי. אני רק מקלקל. ואילו פה, בפתיחת הבקבוק, יצרתי כלי. אז עדיין יש מקום לדחות. בסדר? אני רק אומר לכם את הצדדים. הלכה למעשה, אני מחזיק שההלכה היא שזה מותר, והמחמיר תבוא על הברכה. המחמיר תבוא על הברכה, אז מה זה? לפתוח בערב שבת כל הבקבוקים המוגזים? מאוד קשה לפתוח בקבוקים מוגזים בערב שבת. מילא, בקבוקי יין אפשר. בקבוקי מיץ אפשר. בקבוקים מוגזים מאוד קשה. טוב. למשל, פתיחה של קופסאות שימורים הרבה יותר קלה מזה. למה? כי פתיחה של קופסאות שימורים, באמת זה מוסתקי גמור. מה אני עושה בקופסה? מישהו פעם מחזיק קופסה, מישהו משתמש בה? זה כלום, אתה לא מתייחס לזה כמו כלי בכלל. אבל פקק, משתמשים בו. אתה נהנה ממנו. אתה סוגר בו, אחר כך חוזר וסוגר. לעומת זאת, קופסת שימורים, אתה לא נהנה כל כך. מה אתה נהנה מהקופסת שימורים? ואפילו אם אתה ממשיך להחזיק את האוכל בתוך הקופסת שימורים, זה לא נקרא כל כך הנאה. אחרי הכל, אתה זורק אותה. הקופסה הייתה קודם, רק אני פתחתי אותה. פה אני עשיתי ממש כלי, יצרתי פקק שניתן לחזור ולהשתמש בו. עובדה שאני משתמש בו. טוב. בסדר, אלו הדברים. אני אסתפק בזה להיום. אז אני השארתי פה דברי המגן אברהם והמאירי באגרות משה. אנחנו צריכים לדבר על זה בשיעור הבא, שפה יש גם חידוש גדול, ואני חייב לכם גם הסבר לגבי מלאכת קוריאה. כל הזמן אמרתי שאני חייב להסביר לכם למה מותר לפתוח שקיות חלב בשבת. ודיברנו על מלאכת קוריאה. לכאורה, לפי השיטה הזאת, כמו שאסור לפתוח שקית טישו של ניירות, אסור לפתוח שקית חלב. למה מותר לפתוח שקית חלב? אז פה ההסבר מונח בדברי המאירי שנמצאים פה, בדברי האגרות משה שנבאתי לכם פה, וגם אולי קצת ליישב את העניין הזה של פקקים. בעזרת השם נמשיך בשבוע הבא. לא, שבוע הבא אני לא חושב שיהיה שיעור, בגלל י"ז בתמוז. אז עוד שבועיים, בלי נדר.